שגדלתי בו. בגיל 9 הוא הפך לביתי, ושם עברו עליי ימי נעוריי ימים מאושרים. על העבר, על הקורות אותי לפני, סירבתי לדבר. לא עם משפחתי, לא עם חבריי, לא עם עצמי. כשבגרתי, עזבתי את הקיבוץ, וחיי הובילוני למחוזות אחרים. אבל התמדתי בביקוריי, גם משום שמשפחתי התגוררה שם, וגם כי אהבתי מאוד את המקום ואת האנשים החיים בו. כשהתחתנתי, המשכתי לבקר לעתים מזומנות עם בעלי ועם ילדיי, וכשמלאו לביתי 9, הגיל בו הגעתי אני לקיבוץ, החלטנו לחגוג לשם יום הולדת. הלכתי איתה לטייל, כפי שנהגתי תמיד, בפינות השונות. של המשק. סיפרתי לה בעיניים נוצצות מה קרה לי בילדותי במקומות האלה ממש שנים רבות קודם לכן. סיפרתי בפרטי פרטים את סיפורי כשחיוך רחב שפוך על פניי. פתאום פנתה אליי ביתי שמיום שנולדה הייתה חברתי הטובה ואשת סודי. את יודעת, אמא, אני מכירה כל רגע בחייך, אבל רק מגיל 9. מאז שבאת לקיבוץ, אני לא יודעת שום דבר על החיים שלך לפני שהגעת לינה. הסתכלתי על ביתי הקטנה והאהובה, חברתי הטובה, הילדה היפה שאורה צח ולבן וטלטלי ראשה זהובים, והנה השתנה גון אורה והפך חום כהה. שתי קרניים צצו התארכו מראשה, זוג ניבים ארוכים וחדים הופיע בפי הפעור, ומבטה היה רע ורווי שנאה. החזרתי לילדתי הקטנה מבט רע ורווי שנאה משלי, ואמרתי בקול מאיים, נכון, את לא יודעת שום דבר על חיי הקודמים, כי אני לא רוצה שתדעי. אני לא רוצה לספר לך עליהם מאומה. כהרף עין נגוז החיזיון הנורא, הקרניים והניבים המאיימים של ביתי נעלמו, מכל מה שהתרחש נותרה רק ילדה מכווצת מפחד שאינה מבינה מה קרה לאימא שהיא כל כך אוהבת. אימצתי אותה חזק אל ליבי, צבע עורה הבהיר חזר, והיא שוב הייתה כתמיד חברתי ואשת סודי היפה, האהובה, החכמה והטובה. מאז לא העזה לשאול אותי דבר על חיי הקודמים. הטבו, האיסור שגזרתי על עצמי לדבר על תקופת ילדותי הרכה, נשמר עד שבמשך השנים התפוגג מעצמו. לא נשאר אלא סוד החיזיון של ביתי הקטנה, המאיימת והחורשת רע, שנצרתי בליבי ולא גיליתי לאיש עד לרגע זה. שלום לכם. קוראים לי מרים קליימן. אני נולדתי בשם מרתה אלבינגר בוורשה בפולין, שנה לפני שפרצה מלחמת העולם השנייה. ואם אנחנו יודעים שהמלחמה פרצה לפני 76 שנים, כולכם כבר יודעים בת כמה אני, בבקשה לא לגלות לאף אחד. התקופה הזאת שקוראים לה תקופת השואה, תקופת מלחמת העולם השנייה, אני כבר דיברו לפניי ומדברים על זה כל הזמן, השם לא ניתן בחינם.
השם לא ניתן בחינם. זאת הייתה המלחמה הנוראה ביותר, התקופה הנוראה ביותר לעם היהודי, שלא פונק במשך 2000 שנות גלותו, לא פונק בתקופות טובות, אבל באמת לא הייתה עוד תקופה כזאת. לאמא שלי קראו אותה, והם היו 7 אחים ואחיות. לאבא שלי קראו יעקב, והם היו 4 אחים ואחיות. ומכל המשפחה הגדולה והענקית הזאת, בסוף המלחמה שארכה 6 שנים, נשארתי רק אני, ילדה בת 7, ועוד אחות אחת של אבא. סליחה, אני טעיתי קצת, כי עוד 2 אחיות של אמא נשארו בחיים, אבל הן, הרבה שנים לפני שפרצה המלחמה, באו הביתה והודיעו, אנחנו נוסעות לארץ ישראל, אין לעם היהודי מה לעשות יותר בפולין, הם היו כאל נביאות, ואנחנו נוסעות לארץ ישראל. במשפחה שלנו שהייתה גדולה ועשירה מאוד, כמה מהומה גדולה, מה פתאום לארץ ישראל, בארץ ישראל אין כלום חוץ ממחלות ושודדים, מה תעשו שם? אבל הן התעקשו ובאו לאימא שלי, אותה, שאז עוד לא הייתה אימא שלי, כי אני עוד לא נולדתי כמובן, אבל באו אליה ואמרו לה, בואי גם את איתנו. אימא אמרה, מה פתאום שבוע איתכם? אני רוצה ללמוד להיות רופאת שיניים. בארץ ישראל אין בית ספר לרפואת שיניים, אני נשארת פה. הן נסעו לארץ ישראל והקימו פה משפחות, כמובן אחרי שהתרגלו לתנאים מאוד מאוד קשים, והם נפטרו בסביבה טובה לפני כמה שנים. אמא שלי הלכה ללמוד רפואת שיניים בוורשה, ושם היא פגשה את אבא שלי שגם הוא למד רפואת שיניים. הם התאהבו וכשסיימו ללמוד הם גם התחתנו והקימו לעצמם מרפאת שיניים מפוארת. כעבור תקופה קצרה אני נולדתי והייתה שמחה גדולה מאוד במשפחה. הנה קמה משפחה חדשה לעם היהודי, והיו כל כך הרבה תוכניות וציפיות ותקוות, והכל החזיק מעמד בדיוק 1 שנה. פשוט הכל קרס בבת אחת. המלחמה הייתה כל כך נוראה שאני לא רציתי לזכור, לא רציתי לדבר עליה, לא הרשיתי לאף אחד שיעיד משהו עליה, טאבו מוחלט. זאת אומרת, אם לא מדברים, אם לא מזכירים, כאילו שהיא, המלחמה איננה, וכמובן היא לא קיימת. במשך הזמן חשבתי והחלטתי שלא סתם נשארתי היחידה מכל המשפחה, כאילו שקיבלתי איזשהו תפקיד ממישהו לספר על מה שהיה, שזה לא ישכח, ושלא יקרה לנו את זה, שלא ישנה שוב. אבל לא רק זה, רציתי לספר על כל האנשים האלה שהיו. היו המון אנשים, והם כולם קמו בבוקר, צחקו, בכו, אהבו, רבו, הלכו לישון בערב, אכלו, ישנו, לכל אחד היה שם, והם פתאום נעלמו. ואם אני לא אדבר עליהם, אני לא אזכיר אותם, אף אחד לא יזכיר אותם. וזה לא נתן לי מנוחה, שני הדברים האלה, גם להזכיר את שמם
גם לספר על מה שהיה שלא ישנה, הביא אותי לזה שאני החלטתי ללכת לספר ולעשות כל מה שבכוחי כדי שהמצב הזה לא ישנה. ובאמת אני כבר מעל 20 שנה הולכת ומספרת את הסיפור שלי, גם לאנשים מבוגרים, אבל בעיקר בבתי ספר, לכל הילדים שנולדו במקום הנכון, ובעיקר בזמן הנכון. במקום הנכון זה בארץ, אבל גם אלה שלא נולדו בארץ, כולם נולדו בזמן הנכון כשיש לנו מדינה. והמדינה הזו, שהיא נהדרת ומקסימה, אבל יחד עם זה היא גם מאוד שברירית, וחייבים לשמור עליה כדי שחלילה היא לא תיעלם לנו, כדי שיהיה מי שימשיך לשמור על הביטחון שלנו, על הכבוד שלנו. ובמשך הזמן אני הגעתי למסקנה שרק לדבר זה לא מספיק, וכך החלטתי להעלות את כל הדברים על הכתב, וכך קם הספר טאבו, זאת אומרת נוצר הספר טאבו. ופה אני מעלה גם את 9 שנות חיי הראשונות. הספר מחולק לשלושה חלקים. החלק הראשון מדבר על הזיכרונות מהשואה, החלק השני, ושלא תחשבו שברגע שהסתיימה השואה הכללית, הסתיימה השואה הפרטית שלי, כי לקח זמן להגיע לארץ, לא נתנו לנו להגיע לארץ, וזה החלק השני, שזאת שואה כמעט יותר נוראה מהשואה הראשונה. ורק החלק השלישי, האופטימי, הוא כשהגעתי לארץ והתחילו החיים החדשים שלי. כשכתבתי את הספר, הייתה לי בעיה מסוימת, מכיוון שאני אדם מבוגר, אני כותבת את זה לאנשים מבוגרים, אבל אני הייתי אז ילדה, והספר כתוב בעיניים של ילדה. זאת אומרת, השפה צריכה להיות כזאת שתתאים לשני המצבים ולא להיות מלאכותית. אני מקווה שהצלחתי בזה. בכל מקרה, החלק הראשון מתאר את הבעיה של את התקופה הראשונה, מכיוון שאני אין אדם שיכול לתאר את כל מה שקרה בשואה, אני גם לא מתיימרת, אבל אני מספרת רק מה שאני זוכרת. ומה שאני זוכרת, מכיוון שאני נולדתי בוורשה, אני מספרת רק מה שקרה בוורשה, אבל גם כן לא כל מה שקרה בוורשה, אלא רק מה שאני זוכרת שקרה לי בוורשה. והזיכרון הראשון שלי הוא בערך מגיל 4. הגטו קם כשאני הייתי בת 3, בשנת 41. והגטו, רק מה שקרה בוורשה, קרה בדיוק אותו הדבר בכל יתר המקומות לאן שהגרמנים נכנסו. הבעיה של הגרמנים אחרי שהם החליטו להשמיד את העם היהודי, זה היה להשמיד אותם מהר ולפעול בצורה כזאת שלא יאשימו את הגרמנים. הם רצו להמשיך את הדברים הנוראים שלהם ושלא ישנאו אותם. להמשיך להיות העם הנאור, התרבותי,
להתחשב בטוב ולעשות את המעשים שלהם הנוראים במסתרים. הם לא יכלו לעשות את זה, ולכן הם היו זקוקים לצייר לעזאזל. ואז הם מצאו את היהודים. ואני רוצה להזכיר לכם שבכל העולם אף אחד לא קם נגד המעשים הרעים האלה, כי כולם ראו מה שהם עושים, אבל הגרמנים אמרו, זה לא אנחנו אשמים במצב הזה. לאן שהגרמנים נכנסו היה רעב ומחלות וסבל, אבל הם אמרו, לא אנחנו אשמים בדבר הזה, היהודים אשמים. זה השעיר לעזאזל שמצאו, מכיוון שלעם היהודי לא הייתה מדינה שתגן עליו, שתקים קול זעקה, ובאמת אף אחד לא קם ולא אמר איזה שטויות האלה. וכך, וכשהגרמנים ראו שאף אחד לא מתקומם, אז הם אמרו, אם ככה, אז אפשר להתחיל להרוג את היהודים. ושוב אף אחד לא קם ולא צעק נגד הדבר הזה. והם התחילו להרוג את היהודים. אבל אז כשהתחילו, למשל כשהם נכנסו לוורשה להרוג את היהודים, וורשה הייתה עיר ענקית של מיליונים עם פולנים ויהודים יחד, מעורבבים, והיהודים התחילו לברוח להם, והם היו צריכים להרוג את היהודים מהר, כי הם ידעו שהעולם בסוף יתעורר ויהיה נגדם. אז הם רצו להרוג את היהודים מה שיותר מהר, ואז הם לא יכלו לעשות את זה בלי לגדר את היהודים. והעבודה שלהם הייתה מאוד קלה, מכיוון שהם ידעו שבכל מקום שהיהודים יושבים, בכל עיר ועיר, הם מתקבצים ביחד. הם צריכים את הביטחון שלהם, את הרב ואת בית הכנסת ואת בית הספר ואת האוכל הכשר. ואז הם לקחו את המפה של ורשה, שהיא עיר ענקית, אין לי את המפה שלה, והם נגיד שכל זה, זאת המפה של ורשה, והם אמרו, איפה היהודים מתקבצים, יושבים ביחד, איפה הם נמצאים? ואז הם ראו שבמקום הזה היהודים נמצאים. ואז השלב השני כבר היה קל, הם לקחו בעלי מקצוע וחומרי בניין וכל מה שצריך, והקימו מסביב ליהודים שישבו פה את החומה, סגרו אותה, שמו פתחים בחומה בכל מיני מקומות, גרמנים, נשק על יד כל פתח, זהו, מקום סגור. פירוש המילה גטו זה מקום סגור, זו מילה עתיקה, וגטו ורשה, גטו לודג', גטו קרקוב, ליד כל עיר נתנו את השם שלו. כמובן שכל גטו היה בצורה אחרת לפי צורת ההתיישבות של היהודים, אבל בגטו הזה הם הכניסו לא רק את היהודים, אלא גם את ה... למשל פה ישנו השטח השחור הזה, הם חילקו אותו לשניים, כי זה היה בית קברות של פולנים ושל יהודים, ואת היהודים הכניסו פנימה. פה יש לנו עוד מין דבר כזה, כאן יש למשל כנסייה, הם לא רצו אותה בפנים, אז הם הוציאו אותה מחוץ לגטו. פה יש בית כנסת, הכניסו אותו לתוך הגטו. בצורה כזאת קם גטו מפותל עם היהודים בפנים. ואז התחילו להרוג את היהודים, ליהודים לא היה לאן לברוח. הם התחילו עם יריות, אבל זה היה איטי מדי. ואז התחילו עם רעב. היהודים, וזה גם הזיכרון הראשון שיש לי, שאני ישבתי במרפאה של ההורים שלי בתוך חלון ענק, והסתכלתי החוצה וראיתי שם את האנשים כמו שלגים, זה רעב עם סמרטוטים,
הולכים בצורה כזאת בלי אור בעיניים כמובן, ופתאום אחד נעמד, ופתאום הוא מתיישב, ופתאום הוא נשכב ומת. ואני ידעתי שהוא מת. איך? ידעתי. אני הייתי אז ילדה בת 4, אני לא זוכרת מה שהיה קודם, אבל היה לי שכל של בת 400. אני הייתי הרבה יותר חכמה אז מאשר אני עכשיו, כי כך היו תנאי החיים. אסור היה לילד לצאת החוצה, מכיוון שזה היה המטעם הכי גדול של הגרמנים. כל זמן שישנו ילד יהודי אחד, נשאר, יש תקווה לעם היהודי. ומי שהיה נתפס, מציל ילד יהודי, גם הפולנים דרך אגב, מיד היו הורגים אותו ואת כל משפחתו. אסור היה לצאת החוצה. וכך הייתי יושבת ורואה את האנשים האלה הולכים ומלא מלא גופות שוכבות לאורך הרחוב. הרחובות היו מאוד צרים וישרים, ואנשים ביניהם עברו כאילו כלום, היו רגילים לזה. וידעו, ואני ידעתי גם כן, שכל יום עוברת עגלה ואוספת את המתים. זאת אומרת, יש אחד, יהודי אחד שהחזיק את הייצול, ועוד שניים, אחד מלפנים, אחד מאחור, לעגלה היו קירות כאלה, והניפו את השלד הזה שכמעט לא שקל כלום, ושמו אותו לאורך העגלה. ואחר כך עוד אחד ועוד אחד, כל פעם העגלה הייתה נעצרת ליד גופה, עד שהרחוב היה נקי, או עד שהעגלה התמלאה ולא היה יותר מקום. בהתחלה היו לוקחים את כל הגופות לבית הקברות וקוברים אותם שם. מהר מאוד הפסיקו עם זה, לא היה מספיק כוח אדם, לא היה מספיק כלים. ואז היו לוקחים את העגלות, הם חפרו בורות ענקיים בכל מיני מקומות ומילאו אותם עם סיד, סיד מעכל חומר אורגני, ואז הגיעו את העגלה עד פתח הבור, הרימו אותה והכל נשפך פנימה, בלי שם, בלי כתובת, בלי שום סימן היכר, ועד שהבור הסיד הפסיק כבר להקל, ואז כיסו את הבור וחפרו בורות אחרים במקומו. וכשאני באה לפולין, ואני באה הרבה, תמיד יש לי הרגשה שאני דורכת על קברי האחים האלה, שלאף אחד שם לא היה שם, וזה הזיכרון הראשון שיש לי. הגרמנים לא, כמובן שזה לא היה מספיק מהיר, לא היריות ולא הרעב, ואז הם המציאו את הגזים. עכשיו, בשביל הגז הם בנו פה תחנת רכבת, והמסילה לקחה את הובילה רחוק עד שהגיעו למקום ש... אז מה שהיה רחוק מהעין בכלל לא ידעו מה שקורה שם, כי בגלל כל התחבורה והכל, אז הם מצאו כפר רחוק שקראו לו טרבלינקה, בתוך יער אבות, ושם בנו את מחנה הריכוז, ושם גם בנו את הארובות. ולמקום הזה, לתחנה הזאת קראו אומשלג פלאץ, זאת אומרת כיכר המשלוחים. ובהתחלה קראו לאנשים, בואו תבואו לתחנת הרכבת אומשלג פלאץ, אנחנו ניקח אתכם למקום אחר, ניתן לכם שם אוכל ועבודה ותנאים טובים. ובהתחלה אנשים באו, עד שהם ראו, עד שמישהו ברח מטרבלינקה,
ואמר שלא תעיזו להגיע לאושלגפלץ, זה השער לגיהנום, מי ש... וסיפרו מה ששם נעשה, אנשים הפסיקו לבוא, ואז הגרמנים אמרו, ככה אתם לא רוצים בטוב, נעשה את זה בכוח, והביאו מסעיות, ופעם פה, פעם פה, פעם פה, פעם פה, פעם בבוקר, פעם בלילה, פעם בצהריים, פעם בערב. אף אחד לא ידע איפה ומתי, הייתה נעצרת מסעית, היו עליה כמה גרמנים עם נשק, הגרמנים קפצו, צעקו אקציה, זאת אומרת תפיסה, וכל האנשים שהיו במקום, נגיד ברחוב הזה, תפסו אותם, העלו אותם על המסעית, והמסעית הגיעה עד לאושלגפלץ, ושם כבר חיכתה רכבת שלקחה אותם ישר לטרבלינקה. אם היה עוד מקום במסעית, אז הם היו פורצים לתוך הבתים בכוח, סוחבים את האנשים מתוך הבתים ומובילים אותם לשם. נוסף לאקציה הזאת של המבוגרים, הייתה גם אקציה מיוחדת של ילדים. והדבר המדהים ביותר, הם היו מחליטים למשל לעשות אקציה של נגיד 500 אנשים. אחרי 500 אנשים היו לוקחים את המסעיות, חוזרים, עוזבים את הגטו והחיים התנהלו כרגיל. אותו דבר עם ילדים. כשהייתה אקציה של ילדים, לא נגעו במבוגרים. החליטו על 100 ילדים או 200 ילדים, סיימו את המספר, החיים חזרו למסלולם. תמונה ממקום אחר ומזמן אחר. אני עם אמא מחוץ לבית אצל שכנים. אדם חולף בריצה ברחוב ומזהיר שמתחילה באזור אקציה של ילדים. הגרמנים חוטפים ולוקחים כל ילד שמוצאים. ראיתי את המצוקה על פני אמי כשחיפשה פתח הצלה עבורי. כאילו כמענה לתפילתה הופיע מאי שם עגלה עם סוס ועליה סל ענק מקש. ולסל מכסה מקש. סביב הסל ישבה קבוצה של אנשים זרים. שימי את הילדה בסל, אמרו לאמא, נעשה סיבוב בעגלה, נעבור מרחוב לרחוב, ננסה להתחמק מהאקציה, וכשזאת תיגמר, נשוב ונחזיר לך את הילדה. בלי לחשוב פעמיים, מסמה אותי אמא לזרים הללו שפתחו את כרסי הסל ודחפו אותי פנימה. בתוך הסל שכבו כבר שלושה ילדים אחרים, זרים לי גם כן. הוריהם ישבו לידם מסביב לסל. אמא שלי לא יכלה להצטרף. כל המקומות היו כבר דפוסים. העגלה התחילה לנסוע. נזכרתי במראה של עגלת איסוף המתים העוברת יום יום ברחוב שלנו. כל כך נבהלתי, פחדתי שלא אראה עוד את אמא לעולם. הייתי בת ארבע. בסל היה צפוף ולא נוח, ופרצתי בבכי רם. שתקי, קרא אחד הזרים הלא מוכרים לי מלמעלה. הבכי שלך יסגיר אותנו לגרמנים. המשכתי לבכות, אמא, אני רוצה את אמא. אם לא תפסיקי, נעצור ונזרוק אותך החוצה. בכי פסק פחד. משותקת מפחד שכבתי בלי נוע. שוב לא איימו צעקותיי על נושאי העגלה. לא ידעתי כמה זמן נמשכה הנסיעה, ולא ידעתי לאן נסענו. אך דרך הסדקים של מכסה הקש הציץ אליי פתאום הירח גדול ועגול וחושך היה מסביב.
כפי שאתם רואים, אני צלחתי את האקציה, אבל באמא שלי לא שיחק המזל, כי כמה ימים אחרי זה היא יצאה מהבית, וככה הם תכננו את זה, שאף אחד לא ידע איפה, אף אחד לא ידע מתי. ההפתעה הייתה אחת מצורות הלחימה הכי מוצלחות של הגרמנים. זה הוציא אותך בכלל, זאת אומרת, עכשיו אני משחזרת, כן, כי אז אני בכלל הייתי מטופלת עם אנשים מבוגרים, אבל אף אחד לא ידע, לא יכול היה להתגונן, כי הוא לא ידע מה מצפה לו. והיא יצאה לסידורים ועלתה על אקציה, לא ידעה ששם יש אקציה, ותפסו אותה, לקחו אותה לאושלגפלץ ויותר לא ראינו אותה. אני הייתי אז עם אבא ושאלתי את אבא, אבא איפה אמא? ואבא אמר, אמא עוד מעט תבוא. הוא לא ידע איפה היא. וככה ישבנו, חיכינו עד הערב, ואז שוב שאלתי אבא איפה אמא, ואבא אמר, אמא עוד מעט תבוא. ואני אמרתי לו, אני יודעת שאמא לא תבוא כבר, כי הגרמנים תפסו אותה. ואבא לא אמר כלום, ואז ידעתי שאני צודקת וניגשתי אליו, ילדה כזאת, וחיבקתי את הברכיים שלו. והתחלתי לבכות, ואבא לא אמר לי, לא, אל תבכי, יהיה בסדר, הוא רק חיבק אותי חזק יותר, ואני בכיתי ובכיתי עד שנגמר לי הבכי. מאז אני לא בוכה. כמובן שאם מישהו מרביץ לי או כואב לי, יש לי פצע, אני בוכה עוד איך, אבל זה כבר בכי אחר. ואז אני נשארתי עם אבא, הייתי כבר ילדה בת 5, והגרמנים בינתיים, אני תמיד אומרת, כגודל רשעותם, גודל חוכמתם, והם אמרו, למה אנחנו צריכים להחזיק את כל הגטו הגדול הזה, כשאנחנו הורגים כל כך הרבה יהודים, אז אנחנו נצופף אותם כלפי מעלה, ולא נצטרך להחזיק, זה יעלה לנו פחות כסף. ובאמת הם הוציאו את כל האנשים שעוד נשארו בחיים מפה לכיוון צפון, כי הם רצו את האושלגפלץ. ובהתחלה כל הגטו הזה שנקרא הגטו הקטן, הרסו אותו וצופפו את האנשים למעלה. אנחנו גרנו ברחוב הזה הכי צפוני, מורנובסקה, היו לנו שם כמה בתים, ולא רק שצופפו את כולם, אלא אותנו, כולנו, צופפו בבית אחד, עם הסבים ועם הדודים וכולנו, צופפו אותנו והביאו אותנו, ועברנו לגור אצל אח הגדול של אמא, הדוד מנדל, ואשתו סנצ'ה. כל בוקר, לאחר השכמה וארוחת בוקר חפוזה, התפזרו האנשים, איש-איש לעיסוקיו. הבית התרוקן, ורק אני וסינצ'ה נשארנו. אהבתי להתקרבל בחיקה, להרגיש את גופה השמן, הרך, עוטף אותי בחיבוק אוהב. אהבתי להריח את הריח הנודף ממנה, ריח של בית ושל ביטחון. יום אחד נשארנו סינצ'ה ואני כרגיל לבד בבית. זה עתה יצא אחרון הדיירים לענייניו, ואנו עוד לא הספקנו לנעול אחריו את הדלת. דודתי נעה בין החדרים, אוספת את בגדי הלילה שהשאירו היוצאים, מניחה דברים במקומם, ואני נגררת אחריה, עוזרת לה כמיטב יכולתי. פתאום נפתחה הדלת. הדבר הראשון שראיתי היו המגפיים. מצוחצחים ומביטים היו. מעליהם המדים, מכנסיים ומקטורן,
חגורה וכובע, כפתורים וסמלים ואותות רבים ושונים. הכל מסודר ומבריק. חייל גרמני עמד בביתנו. סינצ'יה, ההמומה והמבוהלת, הושיטה אליי את ידיה, סחבה והחביאה אותי מאחורי גבה. עמדנו ללא קול, קפואות מפחד, ללא תנועה. מעולם לא ראיתי חייל גרמני כה קרוב אליי. פתאום הוציא הגרמני אקדח מנרתיק שהיה צמוד לישבנו, ולא אומר, בתנועת אצבע בלבד, עוטט לסינצ'ה לכרוע ברך. מיד קראתי ברך גם אני כשפניי נוגעות לא נוגעות במגפיים. ושוב, ללא אומר ובתנועה איטית, כאילו מתענג על כל שנייה, הוא הצמיד את לא האקדח לרקתה של דודתי. באותו רגע פתחה סינצ'ה בצעקות כשל חיה פצועה. היא זרקה עצמה לארץ, חיפקה ונשקעה את המגפיים, התחננה על חייה. אני זוכרת שפחדתי מאוד. לא היה זה הפחד למות. לא הבנתי אז את מושג המוות. ראיתי מה דודתי עושה ועשיתי כמוה. גם אני זרקתי עצמי לארץ, חיבקתי בידיי הקטנות את המגפיים המבריקים, נשקתי אותם ובבכי התחננתי על חיי. אני לא חושבת שהגרמני הבין מילה ממה שאמרנו. ייתכן שאיבד עניין וייתכן שהמצב הפסיק לשעשע אותו ולגרום לו הנאה. פעמים רבות כל כך התנהגותם הייתה כל כך בלתי צפויה, כי פתאום הוריד את האקדח ממצחה של דודתי, הכניס אותו לנרתיק, הסתובב ללא אומר ויצא מהבית. סינצ'ה ואני ישבנו המומות ומחובקות עד הערב, משותקות מפחד. לא זזנו מהמקום עד שבני המשפחה חזרו הביתה, ויכולנו לשאוב קצת ביטחון מנוכחותם. אני תמיד אומרת שאחד הזיכרונות הנוראים שאני סוחבת איתי זה הזיכרון הזה, הזיכרון ששכבתי ילדה בת ארבע והתחננתי על החיים שלי. אז אני לא הבנתי את זה. אחר כך כששחזרתי את הזיכרון, אני רק הבנתי עד כמה זה היה נורא. ואני כל הזמן אומרת, זה מה שנותן לי את הכוח להמשיך ולספר את הסיפור שלי, כי זה הדבר הנורא ביותר שהיה לנו, שהיינו צריכים לנשק מגפיים של מישהו. דרך אגב, אני עד היום אין לי מגפיים, הם תמיד מופיעים אצלי בסיוטי הלילה, כשאני חולמת שאני בורחת וגרמנים עם מגפיים רצים אחריי. אז זה היה אחד הזיכרונות, זה גם כל הזמן נתן לי הילדה בת חמש, שהייתה כל כך חכמה, אני הבנתי שאני נורא רציתי לחיות, ואני הבנתי שכל זמן שאני שם, בגטו, אני לא אוכל לחיות. וכל הזמן אני חלמתי שמישהו יוציא אותי משם. ואכן, כאילו תפילה כמענה לתפילותיי, באה אליי יום אחד הדודה הנקה, אחות של אמא, ואומרת לי, תתכונני, מחר אני לוקחת אותך, מעבירה אותך את החומה לצד השני, לצד הפולני, ותהיי עם משפחה פולנית עד שהמלחמה תיגמר.
הדודה הנקה הייתה אחות במקצועה, וכל בוקר היא הייתה עוברת את החומה עם אישור מיוחד לבית חולים שעומד מחוץ לחומות של הגטו. כל ערב היא הייתה חוזרת לגטו, ויום אחד היא שמעה על פולני בשם ויטון דרוגלה שמציל יהודים. היא באה אליו ושאלה אותו, אתה מוכן להציל גם ילד יהודי? ואז ויטון אמר לה, תראי, ילד יהודי אני לא יודע, אני צריך להתייעץ עם אשתי, אבל ילדה יהודיה אני מיד מוכן לקחת. אני עד היום לא מבינה איך היה לו האומץ לעשות את זה, כי הייתה לו אישה והיה לו ילד בן 3, כי גם ילדה יהודיה, אפילו שלא היה לה ברית מילה, זה היה מאוד מאוד מסוכן לקחת, אבל זה מה שהוא אמר, והיא מיד הלכה ועשתה, הכינה תעודת לידה מזויפת על שמי, מכיוון שהיו אצלנו הרבה ילדים, אבל כולם היו בנים. אני הייתי הבת היחידה, והשם שלי מרתה אלבינגר, אלבינגר זה שם יהודי, מרתה זה לא שם יהודי, והיא הכינה לי, שם כבר בצד השני של הגטו, תעודת לידה על שם מרתה בז'ז'ינסקה, זה שם פולני, ובא אליי, ואני כל כך שמחתי, אני ידעתי שאני משאירה את אבא שלי ואת הסבים ואת הדודים ובני הדודים, וקרוב לוודאי שלא אראה אותם, אבל יש לי עוד תודה. אבל אני כל כך רציתי לחיות, וחיכיתי בקוצר רוח, למחרת היא באה לקחה אותי, והמדים שלה, על המדים שלה היו לה אחיות שם שכמיות כאלה רחבות, והיא הכניסה אותי מתחת לשכמיה. עשינו תרגילים ללכת פה בצעד אחד, שלא יראו שני זוגות רגליים שם, וכך העבירה אותי את החומה. נהגיעה לבית של משפחת הוגלה ואמרה להם, לילדה הזאת יש שתי דודות בארץ ישראל, אני משביעה אתכם, כשהמלחמה הנוראה הזאת תסתיים ותשארו בחיים, שילחו אותה לארץ ישראל שתגדל עם המשפחה שלה. הם הבטיחו לה, ואז היא נפרדה ממני, ויותר לא ראיתי אותה כמובן. ומה ששכחתי להגיד לכם, שכשאני עברתי את החומה, הגרמנים המשיכו לפנות את היהודים כלפי צפון. אז זה היה השלב הראשון שהם הרסו. אחר כך הם הרסו את כל החתיכה הזאת. וכשאני עברתי לצד הפולני, נשאר רק השליש העליון של הגטו. ובאמת חודש ימים אחרי שאני עבדתי לגור עם הפולנים, פרץ מרד גטו ורשה, רק בחתיכה הזאת. וחודש ימים אחרי שאני הגעתי לפולנים, פתאום ראיתי דרך החלון ענן עשן ענק מכסה את עין השמיים. ואף אחד לא אמר לי, אבל אני ידעתי, הגטו עולה באש, והמחשבה שעברה לי בראש, כמה טוב שאני לא שם. ואז באה מרישה הפולניה ושאלה, ולקחה אותי הצידה לפינה ושאלה אותי בנחש, תגידי, את יודעת מה זה השם הזה? אמרתי, בוודאי שאני יודעת, זה הגטו עולה באש. ואז היא שאלה אותי, תגידי, את יודעת איך קוראים לך? אמרתי, בוודאי, קוראים לי מרתה בז'ז'ינסקה. והייתי כל כך גאה בעצמי, ילדה בת 5, שם חדש. לא התבלבלתי בכלל, ישר אמרתי את השם הנכון. אבל מרישה אומרת לי, לא, השם האמיתי,
ואני נורא נבהלתי, לא רציתי לענות כי אסור. והיא אומרת, רק הפעם תגידי. ואמרתי בלחש, קוראים לי מרתה אלינגר. ואז היא שואלת אותי, ואת יודעת מי את? באותו רגע הרגשתי שהאדמה פוערת את פיה ובולעת אותי. אסור להגיד את המילה הזאת, מי שאומר את המילה הזאת מת. ושתקתי, ושוב היא אומרת, רק הפעם תגידי, יותר אל תגידי. ואמרתי בלחש, בליברה, אני יהודיה. ומרישה אומרת, אף פעם אל תגידי את זה, אף פעם אל תגידי את השם האמיתי שלך, אבל תמיד תזכרי. וכך היה, אני הייתי אצלם שנתיים עד שהמלחמה הסתיימה, ואז כפי שהבטיחו לדודה הנקה, שלחו אותי לבית ילדים יהודי כדי שאני אגיע לארץ. אבל זה כבר מתחיל פרק חדש בספר, וזה אני לא אלאה אתכם עכשיו. אני רק רוצה להגיד לכם שכשהגעתי לארץ, ובזה אני מסיימת, אני שמאתי את הגרמנים שנאת מוות. הם הרגו את הילדות שלי, את ההורים שלי, את המשפחה שלי, וכשאני אגדל, אני הורגת את כל הגרמנים. ואז ראיתי, נוכחתי במשך הזמן, שאני לא יכולה להרוג את כל הגרמנים. אז אמרתי, טוב, אחד. גרמני אחד אני הורגת. אבל כמובן שהבגרות האירה את עיניי, וחיפשתי נקמה אחרת, ואמרתי, טוב, אז כשאני אתחתן, יהיו לי הרבה ילדים, וזאת תהיה הנקמה שלי. הם רצו להרוג ילדה קטנה, יקבלו משפחה גדולה. ואז פגשתי באמת חתיך הורס בשם חיים קליימן, והתחתנו, והרבה ילדים לא נולדו לי, אבל נולדו לי שניים. יש לי בן שקוראים לו חן יעקב, על שם אבא שלי יעקב, והוא קבאי, ויש לו שלושה בנים, ויש לי בת שקוראים לה רותה על שם אמא שלי, והיא חצוצרנית, ואני לא אציג אותה כדי שתהיה לכם הפתעה. וגם לה יש שתי בנות ובן, ככה שאנחנו בכל אופן משפחה בסדר. ותודה רבה.